הסיפור הזה שהיה שבוע שעבר, עד עכשיו מדברים עליו, ועוד לא עשו להם כלום. אותם שוטרי מג"ב שהרביצו מכות רצח לילד קטן, ילד אוטיסט, שפברקו משהו שהוא, שחיילת מג"ב אמרה שהוא נגע בה. מה נגע בה? כולם נוגעים בך, כל הגברים של העולם, מה נגע בך? מה נגע בך? מה היה לו להתעסק איתך? ילד קטן, מה יש לו להתעסק איתך? עוד דתי, מה יש לו איתך? איזה מכות? זה לא יומן כיסופה, אוטיסט! לא תגיד נורמלי! הם אומרים שהוא נגע בה. למזלה מרה, מישהו מלמעלה צילם מההתחלה, הילד הזה הולך ואיך הוא לא עשה כלום. סתם ירביצו לו. מאידך רבותיי, מראים לך סרטון של חיילים עומדים באזור, באזור של ערבים, שומרים. שומרים. חייל, ערביות כאלה קטנות מורידות כאפות לחיילים. אחת עומדת עם מצלמה, ורק נראות לך עושה משהו. החייל הולך אחורה. היא מביאה לו בוקס בפנים, הוא הולך אחורה. תרביצו לה, נראה אותך. ערבים לא מרביצים. שמה יש לך רובה? כך רובה מים. תגידו לי אתם, אתה לא יכול לתת בוקס, אתה מחזיק לי רובה. עם היד שלך אתה לא יכול להשתמש. אתה מחזיק לי רובה? מה אתה עושה? אתם קולטים את העיוות? למי אתה מרביץ? לאחים שלך? כי את זה לא ירו בעולם. ולמי אתה לא... רבותיי, אתם קולטים את הטירוף? אתם קולטים? אני שואל אתכם שאלה. אתם מבינים לאן הידרדרנו? מישהו פה עצר שנייה? בוא נע, לאן הגענו? בוא נעצור, סטופ, הגזמנו. אף אחד לא רוצה לחשוב. אף אחד לא רוצה לחשוב. הקדוש ברוך הוא אומר, אז היא קנה לבבה מהרן, אחרי המכות, חס ושלום, היא קנה לבבה מהרן. אבל אתם יודעים, לא תמיד נכנע לבבה מהרן. תראו את חייל בית האלי, לא נכנע לב שלו. הילדים שלו מתו כשהוא בנה את ירחוב, הוא המשיך והמשיך, הוא הלך אפילו להיכנס מתחת למזבח כדי להדליק אש לנביא הבעל. והוא מת שמה, עם הנחש שהרג אותו. לא כל אחד בוחר להכניע את לבבו. יש אנשים שלא נכנעים בפני הקדוש ברוך הוא. הם עושים לו דווקא. זה מה שנקרא אוכל נבלות להכעיס. יש אוכל נבלות לתאבון, יש להכעיס. אתם יודעים מה זה להכעיס? אתה עשית לי ככה? דווקא. אני אוכל נבלה. אני אוכל... תגיד לי, מי אתה רב? אתה רוצה? אני אוכל עם הקדוש ברוך. למה אתה חושב שבאמת אתה עושה עכשיו לקדוש ברוך הוא דווקא? אז את מי אתה מעניש אותך או אותו? את מי הענשת? הלב שלך מתאמתם? אתה עתיד לתן על זה דין? מה אתה עושה? עם מי אתה רב? אותה אנשים לא מבינים עם מי הם מתעסקים. מי אתה מתעסק? עם התורה? עם הבורא? לאן אתה הולך? כל אחד צריך לדעת, רבותיי, כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו מתייעלים. אנחנו ממקסמים את הכוחות הגלומים בנו כדי להגיע באמת לשיפור היכולות האמיתיות הנפשיות שלנו והגשמיות והרוחניות גם יחד. אין בעולם כוח כמו כוח של תורה. תדעו לכם, רבותיי, לא תמצאו, לא היה ולא יהיה. מה נותן לאדם כוח לנסוק בחיים שלו ב- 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 בעניינים של בית, בעניינים של עבודה, בעניינים של לא להתייאש ממצבים, כמו שראינו כרגע עם אותם שהיו בסירה, או מיליון מצבים אחרים של אנשים שלא הולך להם, ופתאום נפתח להם. זה רק התקווה והאמונה שמחזיקה את האדם. רבים מהם אחרים בוחרים לשים יד בנפשם, וכך הם עושים, מלא מתאבדים. הוא קפץ מפה, וזה קפץ משם, וזה קפץ משם. מי שרוצה, פותח עיניים, רואה את הקדוש ברוך הוא, עיני עינק, רואה אותו עיני עינק.